יהוד נתעגבש, קטרה חייתה. קטרה חייתה, ותמה קרדשי, אמא לקרדש. קרדש זה קרדש יעמלו בי סוף, יחלו בי סוף. וקטרה ענדם חוונית, כמו שם כיפתה בבאי, ותמה חוונית, יביאו חמס ופול וזה, עתר, קוראים לזה, שמיעו עתר. אבל כאנו שם עשירים. כאנו פי גבס, פי גבס כאנו ואחר קוראו בנג'מה ומלכה ואשר זה, כאנו עשירים וכאנו הגיעו רק להתקבור בבית כנסת. פי גבס לא דתי זה חזה מעזבא, מוס דתי. יפה, בשבת, הוא יסוך לקרבה בשבת. החלט. אנחנו כאן נמשיהו לבית קפה, נמשיהו סינימה, נמשיהו בכל, בלי, בגיל כפלוס. רק בעד שבת נחלסו. אפילו כאן ואחד מסלם, ענדו תלת ארבע כפף, ואחד גרענים, ואחד בוטנים, ואחד סקידים. ‫ואנשים, אנחנו נאכלו, ‫הוא יש רק, רק איסוף. ‫ובעד סיבת איזה, ‫ענדק ארבע גרנים, ‫ענדק תלת אפול, ‫ענדק זה... ‫לא, מתמס אחד יחלט פלוס. ‫בית קפה, נלבו בלות, בלות, רמי, זה, ‫בירה ואדם מרמל, ‫בלית נר סיבת, ‫יאמלו אדם מרמל. ‫מה זה אדם מרמל? ‫יאכלו תנק הכבירה מלינה בל... חול, רמלה, רמלה תעלוד, אחד תופע על אדם, וחידו אופל קושה, ותלווה נרשבת, בית קפה, וכאן תמה ואחד יכול, הוא בשי ברבי, הוא משגיח, הוא הולך, כאן הוא ימשי לקושה, הוא יזיבה. קושה, כל הנס, מכאן שאני נתנו, אז יחדו לרישב, נריסה, יאכלו בכולו לקושה, נער שבת, בעד סלה, נמשיכו לכולו לקושה, כל אחד יחד ברמנטאו, וכאן בלוקת הזה כאן תעל קושה, שתם כאן אולד ובנית, נקל לאדם מרמל, ולבירה, ונלעבו בלות, סקובה, ונחלצו בעד שבת. כן, בשעה ארבע, בעד הפסנה אחת ארבע, סינימה מתיני, אז נמשיכו לסינימה, לא משנה, לא מנחלצו ספלוס, כל בעד סיבת. עליה שחתם, אנחנו בגבש, יערפו לנו כולם, אין מתמס נס בררי, יערפו, עד המימון, ובבא, זדו, ויסקנו, זה פיסקם בזרה, יסקם פי בחר, יסקם פי זלד רחלני, יסקם פי מנזל, יערפו לנו הכול. מכירים את כולם. כן. כן, נמשיהו בצגר, כן, כל אחד ללבש עלי, כן, ענדו ברקה פי בחר, בפלאז, ברקה. כן, ברקה, עושים, הם לא העל ישוי על אחת לבחר, ובאמת ברקה, תקריב 400 ברקה פלפלס תעגבס, פלפלס תעגבס. רוב האנשים, קטרת הנס, ענדם מפתח נתחם, ברקה נתחם, כל עם לבלדיה יחבו איזו בלבית, בשביל להיו כולם כיף כיף, וכולם נמשיכו ברקה, למטל אני, עמרי, 14 سنه 15 سنه نحب ننفخ شويه نفسي هاد نمشي للبراكه نحل البراكه عندي غاديك هارون عندي غاديك الهريسه وزيتون والزيتون والتونه و شامبرير تاع اوتو بس نوع موبي متلبسين يافي نسيم نخرجوا لبرا نخرجوا لبرا نحطوا مساحه على كتافنا نفخه كذا لما علاش حتى نسوي بعض البنت نضحك لك شويه انا كيف ملكت على مرتي ما نقدرش نمشي مع السينما ولا نمشي
אז מרה, כנת בקפה דזמין לשחק נלה ובייר, ובא דוד חויה, קל לי, כך, נתן לי כרטיס לסינימה, קל לי, אני הוא לינת, הוא ממיחה לסינימה, תבוא, איזה אני תפדלם, ותקן את זה. כאילו, אז אני באמת, חדית, תזכרי לי, בי את הסינימה, ונכנס אחרי שהתחילו את הסרט, שמתי את היד על הכתף של מרגו, וואלי, כאן יסופו נטוע, חתרס על קדנה, אני שמת לי, שום דבר. חלתי לה מתחפש, מזה אחד טוב, מזה אחד. על מזל, בדיוק ולאנטרקט, או תעד דחוה, רינטו קוראים לו, אמן לה יקה. מסל הדר, קל בבא, קל אותף, מסכון, מסלת את היום, מרגו, קלו מסכון. קלו, מה חמוס? אני אכנס מחמוס, מוס עמוס. קל לו, כמה תהיה, אני לא הייתי שם, אבל היא סיפרה לי. כמה תחלת, אני ממשיץ מחמוס, אני ממשיץ מה דוד ולינת, וזה, הוא חום, הוא מורד חום. קל לי, הוליד את דיני התבדלת, מסרס, דיני התבדלת. קל כבי זמיר, קטרת לאבנטנה, בלוט, רמי, ביליאל, סקובה, ודומינו. נטלבו, קיים דו בנן, קיים דו קקאו, כל מיני, סרב גלי. ולי, איך סורי? חלוס. אז כאן מענה ואחד יכולו רני חדד, כאן מייסרס לדלכול. על אחת רוס, כאן ילעב כדורגל, כדורגל. אז יכולו בזוויס, כגרסון קוראים בזוויס, תביא לי שלושה קפה. תלתה חווה, תלתה חווה. כל יום סתם תלתה חווה. כל יום אמר יש הרבו סרב נתה 20 פרנקו ואני נסרב חווה. שיהיה אותו דבר. יזרוק את זה.